מסלולי רישוי, אני אדגים את זה על המסלול המלא, אחר כך נבצע את ההבחנה. חלוקה בין כולם. בקשה למידע זה שלב ראשון. לאחר מכן קליטה ובקרה מרחבית, נעשית על ידי רשות הרישוי. בקרת תכן, נדבר על כך בהמשך, על ידי מכון בקרה. הנפקת היתר הבנייה על ידי הוועדה, רשות הרישוי. בקרת ביצוע, אחד השלבים שבדוח זיילר עלה אותה בעתיות של באמת לבצע שאכן הדרישות והתנאים של התקנות מתקיימים. נעשית על ידי מכון הבקרה, תעודת גמר על ידי הוועדה המקומית. נתחיל בבקשה למידע. הצעת החוק קודם כל מתבססת, וזה מעבר רק לחוק, על ההבנה שבסופו של יום צריך שקיפות, צריך לתת את כל המידע מלכתחילה, צריך לתת לאדם את היכולת לעיין בכל התוכניות, בכל ההיתרים שמסביב, צריך לתת את מרב המידע לפני שהוא מגיע לבקש ממך. קודם כל שער המידע לתכנון, אתם רואים פה את האתר, משרד הפנים הקים במסגרת החלטת ממשלה, אתר שלם שאמור כחלק ממתן מענה לרכז את כל נושא הבנייה, לרכז את כל התקנות. יש פרויקט מאוד גדול של להעלות את התוכניות הסרוקות לאתר משרד הפנים. במסגרת הרפורמה כל הוועדות המקומיות יחויבו להעלות את מסמכי כל התוכניות שלהם לאתרים שלהם כדי לאפשר את מרב המידע. קודם כל אדם יוכל לקבל את המידע באופן הזמין ביותר, בדרך הטובה והקלה ביותר, על ידי או באתר משרד הפנים או באתרי הוועדות המקומיות שחויבו להציג את החומר. תיק מידע. החוק קבע חובה במסגרת הליך רישוי מלא, ישנה חובה על אדם להגיש בקשה לקבלת מידע. אנחנו לא רוצים שאדם יגיש מבחינת שיטת מצליח, אני מגיש את היתר, הגשתי אותו, עכשיו בוא נראה מה הם רוצים, מה הם לא רוצים, לגלגל את המערכת, להעמיס עליה. אנחנו רוצים שאדם ידע מלכתחילה מה הוא אמור לעשות, לכל הכיוונים. לכן יש חובה בהליך הרישוי מלא להגיש בקשה למידע, אבל עדיין, לא הגשת בקשה, הגשת בקשה למידע, לא ענו לך תוך זמן קצוב, אתה ממשיך הלאה ואין עליך שום חובה לחכות על מנת לא ליצור עוד פעם עיכוב במערכת. בהליך רישוי מקוצר, הבעיות הן פחותות, לכן בעצם השארנו את זה לבחירה של היזם לקבלת החלטתו, מקוון וקצוב בזמן, כחלק מההליך הזה, ושדיברתי, זה לא סתם, ההליך הזה זה לא רק חקיקה. הוא אומר שאם אתה רוצה שזה ילך מהר, אתה צריך ללכת ולעשות מעטפת שלמה, מחשובית, העברת מידע באינטרנט, יכולת יותר זמינה, פחות פרנסה לשליחים, פחות פרנסה למכוני העתקה, אבל מתוך מטרה שלייעל את ההליך. המידע אמור לכלול את התוכניות התקפות שחלות על המגרש, תוכניות מופקדות שחלות על המגרש, יש הוראות מסוימות שמסדירות את היחס בין תוכנית מופקדת גם כן. תוכנית מופקדת במשך השנה הראשונה להפקדתה, אתה חייב לבצע התאמה בינה לבין הבקשה להיתר. תנאים למתן היתרים בשל תוכנית בהכנה, תוכנית מופקדת של 97, תנאים לפי 77-78, סעיפים אחרים היום, אבל אותם עקרונות שעדיין אפשר יהיה לקבוע תנאים על מנת להבטיח שתוכנית בהכנה תוכל להתממש ולא להגיע למצב עשוי, וגם ליצור את היחס בין תוכניות מופקדות לבין הוצאת היתרים שגם כן יעמידו עובדות בשטח. תשימו לב שם, המגבלות שחלות היום על קביעת אותם תנאים הרבה יותר נרחבות משקיימות היום על שיקול הדעת הרחב. תנאים מרחביים, נדבר עליהם בהמשך, והנחיות לחיבור למערכות תשתית. אחד הנושאים החשובים הוא אותו הבנה שאתה לוקח היתר, הוא לא בחלל החיצון, הוא חי בתוך רקמה מקומית, אתה צריך לדעת לכאן אתה מתחבר, מה המערכות התשתית, הביוב, הכוונה היא במידה מסוימת, להעלות לך בעצם שכבות ממוחשבות, שכל ועדה מקומית תוכל להראות את חיבורי התשתיות שלה באופן כללי על כל הרקמה האורבנית שלה, על מנת לאפשר באמת את תוצאת ההיתרים ואת העברת המידע. חייבנו גם את במידה מסוימת, הוועדה המקומית פונה לגופי התשתית ומבקש מהם לקבל את המידע, או שתקבל אותו באופן כללי לכל העיר, או באופן פרטני, כדי לתת באמת את השירות הזה לאותו אדם שמבקש את ההיתר על המידע. רק כדי דוגמה מה חיבורי תשתית יכולים לעשות, זו דוגמה מסוימת של איך מרפסת ורכבת לא משתלבים ביחד, ועוד דוגמה אחת, שם השעשוע של איך עמוד תאורה של רשות מקומית ישתלב בתוך בניין כשילוב תשתיות. אוקיי, נמשיך לקליטה ובקרה מרחבית. אוקיי, הגשת בקשה. ك
כחלק באמת שדיברנו עליו, על אותם הליכים שלך ושוב, תביא את הטופס, תביא את הטופס אחר, הכוונה היא בעצם להקים, קודם כל, להקים מערכת ממוחשבת שתאפשר את ההגשה באינטרנט. המנגנון הזה הוא חיוני והוא חשוב. קודם כל, כדי לאפשר את העברת כל המסמכים באופן מהיר, כדי לאפשר בקרה על המידע הזאת, לבקש מהיזם לדעת איפה הוא עומד בתוך כל רגע ורגע נתון בתוך המערכת, הוא יאפשר לך לראות מה שקרה, להעביר את כל ההתכתבויות, לא הלוך ושוב, יאבד עוד פעם תיק, יחזור עוד פעם תיק, והדברים קורים מעת לעת, יאפשר לכולם לראות כל הזמן בהליך סדור, יאפשר בקרה על המערכת, כי אין כזה מה שנקרא התיק עבד, התיק הלך, לא יודעים מה קרה איתו, כל רגע נתון אתה רואה, כולם רואים, אתה מתחת לפנס. מילאו תפסים וחתימה דיגיטלית על מסמכים, עוד פעם, להעביר את כולם לעבודה, מה שנקרא ממוחשבת, כי זה חלק, אי אפשר לקצר זמנים היום אם אתה ממשיך לעבוד בשיטה הישנה. צריך לשנות, לצאת מהקופסה, זה חלק מהרעיון. זה יחייב לא רק את מוסדות התכנון, זה יחייב גם את גורמי התכנון בשוק הפרטי, בשוק המוסדי, את כולם בעצם להתחיל לעבור לעולם אחר. זה דבר לא קל בעולם שבו עדיין אני רואה אנשים מדברים במונח טאבה, שעבד מן העולם כבר ב-1995 עם חקיקת חוק התכנון והבנייה, זה שינוי חסיבתי ולא רק שינויים ברמות שאנחנו מדברים עליהם מהביצועים בלבד. עוד חשיבות, זה דוגמה אחת ממערכות שהגיעו, אנחנו כרגע מנסים במשרד הפנים לגייר מספר מערכות. בעצם היום כולם מקבלים את הגרמושקה האינסופית, 20 עותקים, כי צריך גם להפיץ אותה לכל מחלקה בנפרד, ואתה אמור לבדוק, הבדיקה הידנית של הדבר הזה היא משימה אדירה, ולא תמיד מגיעה לתוצאה הנכונה. המערכות האלה יאפשרו בעצם להגיש את הבקשה. מה זה עוד מסייע? זה אחת הדוגמאות שיש פה בצד שמראה בעצם מרחקי בטיחות מאש. היום אמורים לבדוק אותם שירותי כבאות, לעבור על קנון הישראלי ולבדוק שבשום מקום לא סטית מהמרחק שלך מדלת ליציאה, מיציאה ליציאת החירום, היא כמעט בלתי אפשרית. המערכת הזאת עושה את זה באופן ממוחשב. הגשת, קיבלת, לחצו על כפתור, 5 דקות, יודעים בדיוק להגיד אם סגרת את כל המעגלים מבחינת התכנון או לא סגרת אותם. המערכת הזאת תאפשר גם בקרה עצמית, לפני שתגיש את היתר תוכל להעלות את התוכנה, לדעת מראש אם אתה מגיש, אם אתה מקבל את זה חזרה, זה די דומה למי שצריך למלא שאלון, ואומרים לו, יש לך שדה שגוי, תוסיף עוד פרטים, תעשה כך וכך, תוכל לעבוד על הבקשה בבית, שהגשת אותה, תרוץ בתוך המערכת. זה חלק בעצם מהרפורמה האמיתית, שהיא לא חוקית, אבל היא תכנונית. שלב ראשון, בדיקה מקדמית של עמידת הבקשה בנושאים טכניים במהותם בהתאם לרשימה שתקבע בתקנות. אין כבר מה שנקרא שכל אחד יכול לקבוע מה אני צריך, מה אני לא צריך כתנאי לקבלת, שאני אקבל את החתימה נקלט. המנגנון פה הוא מנגנון שאומר יש לכם 10 ימים, קבענו סך וסך תפסים שאתם צריכים לעמוד בהם, דרישות טכניות, איזה מסמכים, איך להגיש את המסמכים, להגיש אותם בצורה מקוונת, תעמוד בתנאים האלה תוך 10 ימים, תקלט את הבקשה. סנקציה שנקבעה, מה קורה אם הגשת ולא הודיעו לך, רואים את הבקשה כנקלטה. קליטת בקשה בסופו של יום, קלטו את הבקשה, בשלב הבדיקה המהותית יעלו כל הבעיות המהותיות, אין טעם. הסנקציה אומרת, לוח הזמנים רץ. לא הודעת תוך 10 ימים, רואים את הבקשה כנקלטה, ומאותו רגע מרוץ הזמנים מתחיל לרוץ לוועדה המקומית לתת תשובות. בדיקה מרחבית. מה זה בדיקה מרחבית? חלק מהלקחים של דוח זיילר הוא ההבחנה בשני נושאים שיש בתכנון. יש לנו את ההיבט המרחבי, שזה באמת מהנדס העיר, הבדיקה המרחבית, השתלבות בסביבה, השלכות על תכנוניות, תרגום התוכניות, זה נושא אחד. נושא שני, בקרת התכן, נדבר עליה יותר בהמשך, היא כל הנושא ההנדסי, הבטיחות, עמידות מפני רעידות אדמה, נושאים שלא כל כך נבדקו על ידי הוועדות המקומיות על פי דוח זיילר, מי שרוצה יעיין. מדובר נושא נורא מקצועי, נורא בעייתי, אנשי המקצוע שאמורים לעשות את זה לא תמיד היו בוועדות המקומיות, והנושא הזה למעשה לא נבדק, זה בעצם חלק גדול מלקחי דוח זיילר. שלב ראשון הוא הבדיקה המרחבית.